שלום לכם, אנחנו עם חדשות הבוקר. הרמטכ"ל היוצא משה יעלון מותח ביקורת מרומזת על הדרג המדיני. הנה דברים שאמר בראיון ראשון מאז קיצור כהונתו בחדשות 10. ברגע שמחליט מי שמחליט שנכון שאסיים, אני מקבל את זה בהצדעה והולך הביתה. הציבור בסופו של דבר אוהב אותך. אתה זוכר למשל את קבלת הפנים בבה"ד 1? כן, ודאי אני זוכר, הופתעתי. אבל כנראה שהציבור יותר חכם ממה שחושבים. הרעיון המלא ישודר הערב באולפן המרכזי ב10:50. ראש הממשלה אריאל שרון נערך לאפשרות של הקדמת הבחירות. בלשכת שרון חוששים שתקציב המדינה לא יאושר בכנסת. כתבנו הפוליטי רביב דרוקר מוסר שהשבוע הורה ראש הממשלה לאנשיו להקים מטה בחירות ולהתחיל בגיוס כספים. במקביל, שרון נפגש אתמול עם שורה של חברי כנסת בניסיון לשכנע אותם לתמוך בתקציב. בטקס לרגל יום האישה אמש, שרון ביקש מנשות המפלגה לסייע לו בלחץ על חברי הליכוד. צריך שיהיה ברור, ההצבעה נגד התקציב משמעותה הפלת ממשלה שלנו. אני בטוח שאף אחת לא רוצה שזה יקרה, ואני בטוח שאתן תפעלו בכל הכוח בשביל למנוע את הפלת ממשלת הליכוד. במועצת ישו אומרים הבוקר שכל פעולותיהם נעשות בהתאם לחוק. ההודעה נמסרה בעקבות הוראת שר הפנים אופיר פינס לחמש רשויות מקומיות בשטחים להפסיק להעביר כספים למועצה לאלתר. בשנתיים האחרונות העבירו הרשויות למועצת ישו כ-12 מיליון שקלים ששימשו בין היתר למימון ההפגנות נגד ההתנתקות. אירופה נרתמת ללחץ הדיפלומטי על ארגון חיזבאללה. הפרלמנט האירופי קבע אתמול ברוב גדול שחיזבאללה הוא ארגון טרור ודרש לנקוט בפעולות נגד אנשיו באירופה. הממשל האמריקני הבהיר מצידו שהוא לא מתכוון לשנות את מדיניותו כלפי חיזבאללה. זאת בתגובה לפרסומים לפיהם וושינגטון שוקלת להתייחס לארגון כאל מפלגה פוליטית לגיטימית, באם יתפרק מנשקו. הקטל בכבישים לא פוסק, תאונת דרכים קשה הלילה בגליל המערבי. אם נהרגה ושלושת ילדיה נפצעו קשה, בין הפצועים שתי ילדות בנות 7 ו-8, ואחיהן בין ה-18 שנהג ברכב. כתבנו בצפון רובי המרשלג מוסר שהתאונה הראה כשהמכונית שבה נסעה המשפחה סטתה מנתיבה והתנגשה בעמוד חשמל ליד צומת כפר יסיף. לא יודעים מה הסיבה שהנהג סוטה לימין, בדרך כלל הסיבות המוכרות במקרים כאלה, או שהנהג נרדם, או שהוא מאבד מה שקרה קשר עין עם הכביש. סעו בזהירות. הבוקר הסתיימה הדרמה בנמל התעופה בבריסל. כ-60 נוסעים איראנים לא חמושים עזבו את מטוס חברת לופטנזה שבו התבצרו במשך כמעט 15 שעות. הם דרשו מהאיחוד האירופי לפעול להדחת משטרה האייתולות במדינה. בשעות האחרונות פרצו שוטרים למטוס והוציאו את הנוסעים. האירוע הזה נגמר בשלום. ומכבי תל אביב ממשיכה לנצח באירופה. אתמול הביסה הקבוצה את אלופת קרואטיה, ציבונה זאגרב, בתוצאה 91-74. זה ניצחון שלישי רצוף במסגרת השלב השני של היורוליג. וישראל ממשיכה לסייע לנפגעי הצונאמי. זוהי משלחת של 30 ליצנים ישראלים שעושה בימים האחרונים כל מאמץ להחזיר את החיוך לתושבי תאילנד. שליחנו לתאילנד, גיא שרד, מספר שליצנים הישראלים לא יודעים מילה בתאילנדית, ובכל זאת נראה שהם עושים עבודה לא רעה בכלל שם בתאילנד. תחזית מזג האוויר עכשיו, מיד. התחזית משודרת בחסות אשדר, הבונה את אשדר וקאנטרי בשרון. אשדר, תפיסת המגורים של המחר. הבוקר צפויים גשמים שיחלשו בהדרגה, בלילה שוב ירד גשם, אלה הטמפרטורות החזויות, בערי הצפון עד 9 מעלות היום בצהריים, בכנרת ובמישור החוף עד 18, בירושלים גם כן עד 9, בבאר שבע עד 14, ובאילת שם עדיין חמים 22 מעלות בצהריים. התחזית משודרת בחסות אשדר, הבונה את אשדר וקאנטרי בשרון. אשדר, תפיסת המגורים של המחר. עד כאן חדשות הבוקר, הערב ב10:50 אולפן המרכזי עם גלעד עדין ורוני יובל. שיהיה לכם סוף שבוע חורפי מהנה, להתראות שם. שמדברת עליך.